טוב, ברק, בוקר טוב. בוקר טוב. תספר קצת על החזרה מהפגרה, הייתם באילת, במחנה אימון. איך אתה חש את הקבוצה שלך לקראת המשחק ביום ראשון? כן, היה ברייק לא קצר, אבל אתה יודע, במהלך השנה הזאת היו לנו כל מיני ברייקים כאלה ואחרים בגלל סיבות אמנם אחרות, אבל היה לנו מחנה אימון טוב באילת, וזהו. צריכים לחזור לעבודה. זה משחק שהוא מוגדר, זה דרבי, ותמיד יש את כל הקרישות סביב הדרבי, אבל נראה שהפועל ירושלים זה באמת קבוצה שקשה לשחק מולה, קבוצה, ראינו גם איך הם שחקו מול מכבי חיפה. אתה מתכוון לשמור על הדרך שלכם, אתה כל הזמן אומר על הדרך, או שיש איזושהי הכנות מיוחדות לקבוצה הטקטית הזאת של סביב אריה? זה לא חדש שהפועל ירושלים קבוצה קשה, והיא הוכיחה את זה בשנים האחרונות. גם בתקופות שפחות הלך לה, והייתה קבוצה מסודרת ומאורגנת. לפני כל משחק, אנחנו נותנים דגש לקבוצה היריבה ואיך היא משחקת. כמובן שאנחנו יותר שמים דגש על מה אנחנו צריכים לעשות, אבל כמו שאנחנו מתכוננים לכל משחק, אנחנו נתכונן למשחק הזה, וכנראה שלא נשנה את הדרך שבה אנחנו משחקים. יש איזה שהם עדכונים לגבי הסגל, מיירון ג'ורג' ואורי דהן, אתה יכול לעדכן אותנו, או שיש לך סגל מלא למשחק הזה? נראה, יש לנו אימון היום ואימון מחר, ואנחנו נראה, אני לא יכול להגיד לך היום, יכולים להיות הרבה שינויים גם מהאימון היום וגם ממחר, אז לכן אני מקווה שכולם יהיו בריאים. עוד שאלה לגבי הדרבי, מבחינת שאלתי גם את מורוזוב, לגבי העניין עם הקהל, יש לך הסבר למה שקורה, זה רק בגלל שביתר נמצאת אולי במקום שהיא לא הייתה בו המון שנים, הרעב הזה של הקהל, כי 20,000 אוהדים במשחק דרבי בחוץ, זה גם עוד לא היה, למרות שמדובר בדרבי. לא, זה משהו מטורף, באמת, אבל אני אגיד לך את האמת, התחלתי להרגיש שזה כבר מתחילת השנה, גם לקראת סוף שנה שעברה קצת, אבל מתחילת השנה יש איזשהו וייב מיוחד סביב הקבוצה, ועוד לפני שהיינו איפה שאנחנו נמצאים היום, אתה ראית את החיבור של האוהדים לקבוצה, וזה למעשה בא לידי ביטוי בזה שכל משחק שאנחנו משחקים בטדי הוא טדי כמעט מלא. וזה לא משנה אם אנחנו משחקים רק נגד מכבי חיפה או נגד מכבי תל אביב, אלא במשחקי בית שלנו, בטח במשחקי חוץ שאפשר להגיע קהל, אז אתה רואה את האוהדים גם מגיעים, וגם משחק חוץ שערך ביום ראשון, אמנם בטדי, אבל כמו שאמרת, זה משהו שלא היה. מעל 20,000 אוהדים יגיעו, ואנחנו נעשה הכל כדי לגרום להם לצאת מחויכים מהמשחק הזה. רק שתי שאלות אחרונות כלליות, מדברים על זה שעכשיו אחרי הפסקת האש הקהל יחזור, ומכבי חיפה תחזור לארח וסמי עופר, אתה גם חושב כמו הפרשנים בתל אביב ובחיפה של ביתר היה יתרון עד היום, שהיא שיחקה יותר משחקים בבית, זה נתן לאיזשהו יתרון על פני שאר הקבוצות שלא משחקות בבית, ושהדברים הולכים להתאזן עכשיו? אפשר לתת כל מיני פרשנויות וחוות דעת, כל אחד יש לו את הדעה שלו. בסוף, אתה יודע, זו סיטואציה שהיא נוצרה. להגיד לך אם זה יתרון, לא יתרון. אני בכלל לא רוצה להתעסק בזה, כי בסוף שני המשחקים ששיחקנו גם נגד מכבי חיפה וגם נגד מכבי תל אביב, היו כאן בטדי. ואנחנו נצא למשחקים בסיבוב הבא נגדם במשחקי חוץ, ואני בעזרת השם מקווה שהאצטדיונים יהיו מלאים, גם סמי עופר וגם אצטדיון בלומפילד, ושם נראה אם היה לנו יתרון או לא. ושאלה אחרונה, אני נוצר לזה שאנחנו מדברים איתך במסיבת העיתונאים. ברק אברמוב, אנחנו כמעט ולא שומעים אותו. אתה יכול לספר לנו איך זה עובד? לאן הוא נעלם? לא נעלם, אבל כאילו, הוא פחות מתערב, נראה שהוא פחות מעורב. אני מכיר מה היה פה בשנה שעברה, זה משהו שקשור גם לאיך שאתה ואלמו כהן מנהלים את כל העסק הזה ברמה המקצועית. אני באמת לא יודע מה היה פה לפני, מה הייתה המעורבות, או באמת שאין לי מושג. ואני יכול להגיד לך שמהיום הראשון שלי פה, עוד משנה שעברה, הקשר שלי עם ברק ביום יום, זה לא שיש לנו קשר יום יומי. תן לי לפגוש אותו, בוא נגיד, לרוב, אולי פעם בשבוע זה ביום המשחק, שהוא מגיע לאצטדיון. ככה שאת כל השיחות שיש לו, יש לו עם אלמוג. אני בקטע הזה מתעסק במה שקורה במגרש,
ואני חושב שזה טוב, וזה בריא, ואני חושב שהוא יודע את זה. ולפי גם מה ששמעתי ממנו, גם בעבר הוא לא היה כל כך מתערב. אבל זה כבר אתה צריך לשאול אותו. בקטע הזה, אני מאוד מרוצה מההתנהלות שלנו במועדון, מבחינת הנהלה והצוות המקצועי, ושרק ימשיך ככה. ושאלה האחרונה, מה אפשר להבטיח לאוהדים של ביתר ירושלים במשחק הזה? ראינו מול הפועל חיפה שהם לא עזבו את המשחק עד הדקה ה-90, וזה גם בסוף אולי גם נעזר לביתר לנצח. מה אפשר להבטיח להם? אני מבטיח להם שאנחנו, כמו שהם לא עוזבים את המשחק לרגע, גם אנחנו לא נעזוב את המשחק לרגע. הם תומכים בנו גם כשאנחנו בפיגור, גם כשקשה ותוצאה היא 0-0 עד הדקה 94, דקה 95, ונתת דוגמה טובה מהמשחק נגד הפועל חיפה. אני יכול להבטיח שאנחנו לא נעזוב את המשחק לרגע, אנחנו תמיד נהיה שם ולא משנה מה יקרה. ונקווה שבסוף הם יצאו מחויכים מהמשחק הזה, כי הם נותנים לנו דחיפה, אוויר ומשהו שלא היה פה הרבה מאוד שנים.